שלום, אני מנחם, ובדקה הקרובה אני אלמד אתכם איך לחסוך בקלוריות, איך לקנות את הכל, שהכל יהיה לכם נגיש בבית, ועדיין אתם תגיעו הביתה ותחסכו בקלוריות, וכמה שאתם תהיו מול הבית, מול המקרר, מול האוכל, פתוח, אתם תחסכו בקלוריות. בואו קודם כל תראו שהמקרר שלי תמיד מלא באוכל. המקרר מלא באוכל, מה שאני רוצה אני יכול לקחת, מה שאני רוצה אני יכול לאכול. אבל עדיין אני חוסך בקלוריות. דרך אגב, השיטה הזאת עולה כ-300 שקלים, משלמים רק על הפתרון. ובואו תראו את הפתרון. כל פעם שאני מגיע אל המקרר, מה אני עושה? אני מגיע למקרר, אוי, רואה כל מיני תמונות במקרר, ותמונה אחת שמוציאה לי את התיאבון. התמונה הזאת היא פשוט גורמת לכל בן אדם שמסתכל על זה, להוציא לו את התיאבון. מה אני מרוויח בזה? שכרגע שאני פותח את המקרר, אך, יצא לי התיאבון, אני ראיתי תמונה מכוערת. אני ראיתי תמונה מכוערת, אז אני לא אלך ויוכל את הדברים, כי אין לי תיאבון. אני אלך לשירותים ואקי כל מה שאני אכלתי. הכל אני אקי, הנה שירותים. איפה? כן, שירותים ואני אקי את הכל. ולכן, ככה אני נשאר רזה וחטוב. כן? אז מה השיטה היא? תמונה אחת פשוטה. התמונה הזאת נמכרת ב-300 שקלים. ואני מזמין אתכם לרכוש את התמונה, הפרטים כאן למטה.